ואיזה אשם מזבום זה לממשיך סימן סמך א' מירלטן סעיף חוף א' מזממשיך צויסי זין דקדוקים בשעס קריאס שמיע זוג למחבר צוריך בכל א' שחר מם להפסיק ביניהם כגוין ולמדתם אויסום וקשרתם אויסום ושמתם אס וראיסם אויסוי וזכרתם אס ועשיסם אס שלא ינירה ככויר את המלין תסגיך קוקטויס מויסום עוד המס למשתבור הברנקט, אז הוא עדין ידן א' וסינו חמם דף מנכת מפסק זין, אבל אני אשת פלר בנם א' ועבדתם אלוהים אחרים. עיניכם אשר זוינים אחריהם, אלוהיכיכם אשר לאלוהיכיכם אני, אלוהיכיכם אמס, אני שבטוס ממס. גם כל טבע שתחילו סו א' ואפשר, שלהרגישנה במיבטום את הסנישת אויסמרקן צריך הפסק, כגוין אשר אונויכי. מתר ארצכם ועוצר אס אשר עדנה דבוריי אלה ויאמר עדנה אל דבר אל מצוויס השם אשר אתם וכל כואגב נעל הדוגמוס איכת ידע עבוד עצמם צריכם את היוד דף מזן צהרויס גם נמיוד וניש הסיבר את החלק ונפרד יקבות למושל פן איפתה ונשתו יש קוקם פן איפתה נור פן איפתה אז כאן לא יש קוקם פן איפתה או פן איפתה הפכת גם שטויית קוקום ואלף איכת, זה וזה ארבע עירבו, וכל כאי גבנה. הזדהה לזה אחמס מגרד בזיצטר, מגרד בין קרישמה, זוג דמחר בסעיף חוב בייז, אב בפסוקי דה זימרו, ובתפילות צורף לדק דה בקר דה לדקדוקים. הגוב הוא הדין, הקוירה, בתוירו, בנביאים, בקסובים יש לי זו. למותו מזו כתוב קרישמה, ועשים מוסור לקויל, ויש בו ייחוד שומיים. סעיף חוב ג' צווי זכן דוידם סעיף, פון דקדוקים, הנה, הסידור הזה חייב עושים איתם מהפיקי, דורם נשקי מהפיקי, ועדין דה לאנדרה, צורך לדגדק של ירפא החוזוק ולחזק או רופא. נוח הנקודידו, סיבבו סדות צווי סרט נשבוס. סידור שבו, הבוסיז שבו נוח, ודוס לינטמן, אז היווה שבו, נשלי והסגל, מלמר כתוס נשדין נקודה פונדן. דוסיז סוף עבורת, עוד הרימית נעבורת, נוח התנו אוקטנו, מרם עושיז התנו אוקטנו, אז דו השבו נו צונוד ודו סלימפמן עזי והסגל דו סיז בנדר שבו איז עוני בבורט או דרימית נבורט נוח התנוע גדולו ווסידוס התנוע גדולו דו סידי נקודס וזרושתי וסודמיז פיתוחי חויסום החיריק או בדווקא אפול החיריק וזדה יוד נורדם שפטר פיתוחי דטוף איז המלופום ושפטר איז הצעירה פיתוחי. וחויסום, איזה חוילום, ונקומץ, הגרויסו קומץ, ונטרנטוף. דל אנדר הנקודס, איך את היוד, ווסיז, החירי, קום כיוד נורדם, איזה תתנו אקטנו, דל את נויס טנויס, איסטום הסיכום נורדם השבו, אם אית נבורת, אידו עשה שבו נוח. זוג דם אחר, בדף הנחתם עובדי נקודס, ולא יניח הנוד, ולא יניד הנוח, בדי שבוס, פונקרישמה. סעיף חוב דלד, צורך לקרוא זכרי אשמה בתיימים כמו ישם בתירה. הגו אבול לא ינהג וכן במדינה סיילו. עומד אף תקזן נשמיד ניגם פונדיטיים אם זו למשתברורו, או בתקזן צו אוישטל נפוסיק, אופשטל עומד אף אופשטל נעל לזכם, אז איבי די תיימים כדי שיהיה טעם ועוון אל הדבורוב, פרפרדה פנצוס לינם בנחס, ועל הנישט כאן המולברה שינו עם השמועס, אז אשטלט נשטופ ריכטיק, אשטלט נשטויס ריכטיק דיברתו. ונשים עקוף מבייז גם בקריאה סתירה, היסטורמה מאוד גימחת אנדרש וסיזך משתן דאבון הסדבורם דף מן צריגן. איך את המאות הטויס אין הגינו סיזה אנדרש דריניין דף מן צריגן. ניין קריש במזן שפרטו. איזה הקופונים זוג דרמו המפירצח צוני זוג מדיטיימים. ומכל מוקם פרטויס דרמו המדגדקים מחמירים בכך. זוג דמשתברור בלבד שיהיה חוון. ועל המול אז מביל זוג טיימי ועוס נשתמור גלינדם פלירטר דיקבון פון קריש מקבון איזה חפינדם. סעיף חופי. כשיימר וקשרתום לא יישא על ידיכו, ימשמש בתפילין של יד. וכשיימר ואילו תטוף איז בין עיניכו, ימשמש בשל ראש. וזה בזה בדי צווי תפר שבשעת מזוג בתפיל, דף ממש מזיין. וכשיימר וריסם ואיסו, ימשמש בבייס ציציו של אפונוב, ואילי ישימר חובדה לצעיפי, מגרדה לפרוטים, מקושטוס, מלטסרום דייג. הצטר הזה ועוד גבי תפוק הפחיים, של ימשמש כאשר ימשש או עבר בלי שום לב, בלי שום לב, מיצטסנוש מלמודו, לאחר כבון עשה לוין הדבורים, שיזכור התפיל מה שקוסו בהם ושבד מויכוי וליבו אל הקודש ברוך הוא,
וישמח שיתרונו הקודש ברוך הוא בוהן, וקידשונו במצווי סוף. איצטר זה נורמל דף נודים, פון של יד, ושפטר של ראש. רובר זדה דיפנים אבירנה למצווס, ניבר זן אנט, שתי תצטנן תצו של ראש, דף אפיר אותו נמית ראש לחורי. זאת בשנה מנור בו חס בציבור, נסכרים לו שתתו יש המעזיר יגד הסדר, זו לא ממש משם בשל ראש, ושפטר של יד הוא נוח המול של ראש. איצטר הזה, בקריש מדוק תנאים, זאת מדייך תוכסב אותם על מזוזה יש בייסכו, מזליחור דף נך צוגן תצו לי מזוזה, ממש מזה אני יודעים, ועוד גברינג פון בסיוסף, אז מדף ניש ועל דף כעזב עשר זה אונגיטון, ונמזו מלפונוב, דף בן, ולא עם מה שקובע בקויסל. נוח אתם, על דגן צריץ ממש מזה בציצס, ועשישתית הוא ראיסה מויסוי, יובו לידי סחיר המתנוזן, בתפיל, ועל חי ועוד ממש בתפיל מחור שוק, על רוחם המציץ. השאין כמה מזוזה פס נשכן חיוב משפוש. הדריטה פעם ברדו גברינק, הציטס מתפיל נסחוי ועשה גוף, מזוזה נסחוי ועשה בייס. איסטרה זה, הסך פירנדך צוקוש נדיאן נוח ממש מז'יין, לתפיל, משתבור עוד המנטורס נשט, דור חשול חונזוק תלן לרפירנדך הזה, ואינו ייקר. או בדרך היודום, קיצה שוכנורוך, שרם יום זלקוש נדיאן, ברדו גברינק, ועל דורטן אונגרן לתפיל, קומטרוף הקדוש עוד דיאנט. ובשם מנור בוחצה גפירת, אז על גלימן דרצויס, עוד הדיטלס, דוס תגלית הדיטפיל, ונדוס עוד תרגי קושט. והן קוש ניציצס כמו שגרד יסים לחוב ד' סעיף חובוב יש נהג עם ליקרו הסקריה אשמה פשטי צח חוץ ומבורך שם בקויל רום כדי לא ירר הכוונה ויש נהג עם ליקרו יסוי בלחש ווסי נריניין יזדוק כמה טיימים משוכנו אוכרף שרייפ תלמות מאיר אתו מתן לי בקויל יזה אנדר אל התו יסום אז מכן שווייגו יויץ זה עם פונם אפילו רות נשיזנצ זה יויץ זה הגו הוא מכל מקויים יוימרו פוסוק רישם בקויל רום לא ירר הכוונה וחיינו יגים יצא זה מוציא את הגרד ומויצה נעל אנדר, יזדו באמס הגרויסה מחליקס אחרוינים, צו מכם מויצה אין קריש מפץ ויתנעל לבייסה מכם מחה ברוכה, עוניין מויצה זה אין קידיש, דווינן, קריש מדע גרויסה מחליקס. מוגן אברום, פרימגול ברוב אחרוינים מלטן, המכם, ונסייס נשכין אירו, ועל אירו לאף כדיבו בדו, שמי הכהנה. עובר אנדר אלטן, המכם נשת. פבור, זו דגי ברינקט, צוויגינג, אנדר זוגן, ועל קרישמי איז דווקא בקריה ולוי בשמי ושתי בדיבר אותו בום. דגרות איינט, אז איבל קרישמי איז אוי קבולס אוי מלכו שמיים, הספסני שוער ומפויינם, ידרין עד הפלין מקבזן אוי מלכו שמיים, מתנו זוגן. ולמי סבוד גברינקטין זית פום בניין שלוימי, עמדה ויס נוח הזך, אז בהיל חסקידי שבוד גברינקטה מחליקס, צו מכם בוי צזיין איך תפעה בוקי, צו דווקא פלוס הנישקים בוקי. וזדו יותר זה אני רגעתי מחליקס תקדורת מפס קומפמן, אז לחתחילה זה מניש מחנה פעה בוקי, נורא בוקי זה ללי מחנה. נושא אלס, תומר, צ'אלי ניו יצא גוון. תומר, אר גייט סונן קריש מפזיך, איזבא אלי כאן המוי צנך תפעה בוקי. נורא בו צ'נגלין קריש מעלית נורפה ינם על צורבס, איזדו ידיד נוגע דמחליקס צופעה בוקי כמנכת, ולחתחילה בעד הניש בדיעה ודיו. ואיני בשבור אופנו אל הסטומיד, עד אפילו דבר זה אלטן רוב אחרון המקן יום מויצה זין, ידעף כביינו פשטית דמלושן. הוא נאפיל בלושן הקדיש, מסמן זה אין שפטר, מסמיקן לינו אפילו אום פשטין, איז במויצה ינם דאב דו שוימי הפשטין. משתבור המציין ססים מקוף צדי גימל, דורות ארדם במבריקס המוזן, ווסדמי נהגיז עבר סי בן שבלושן קדיש, אפילו הפשטית נשזה יויצה. או בתומר, איז מויצה הצוויתן, איז בסר הזן הזול מיזוג מתם וורד בבורד, ולעזוק את הלין, איזה זיך היועץ אפילו פשטית נשת. זאת נשתית נוח הנקודה סיבס עצומית זוגן, ועל המול פלוט מנדקבונה וסהליים גזח. בעיני משתבור אופן שור נעס הגדולה בשם דבריקה סברום, הדווקא ביוחד המויציס היוחד, או בתומר יוחד המויציס הרבים, עוד אפילו יוחד המויציס השניים בריקה סמוזן, אפילו זה פשטי נשלושן קיידי שאני יועצה, עוד מי סבור דמצונים ברלוך נסים מקוף צדי גימל, ברנקטר אז כמה אחרונים הסבבו בדבריהם, דלויק בריקה סברום, אז אחד המויצי הפור, דף ינר דף כפשטין, הניש דף ינר מיזוג מובות בבות. ומראי מון סימס סמך בייז, מי שלא ידגדג בקרישמי או לא ישמע לא אוזנה בו יאי סעיפים. נסעיף א', רד המחבר מגרלנט מפרד כסימן דה לדגדוג אם דפחתם גם בקרישמי. זוג דה מחבר, אף על פי שמצווה לדגדג בו יסיו יסיו. עובר שתיתי משנייס קרו ולא ידגדג בו הן, המחלקס ונונס פסקנן אז יוצא. זוג דה משתברור ועזב ועדי. תומו טפס פפלט, זה עבדת נשויציג ממנו לדיקדק מיינט, למושל לנוסן רווח בין הדוויקים, די הצווי למץ בכל לבבכם, תגידו קטנימו בכל לבבכם, עוד עוד נשמטס גוון דזיים פונטיזקרו, עוד הרע לאנדר דוגמו יסמולנט יסימס המחלף. ולמייסי דגרו יסמוי שפרקט,
ולמד זוקט על לבובך עוד נשגם כרווח, פבוסטי ויציג בן עוד פפלת, הלמד, עוד זוקטי למד, פבידה. זוקטר, אם בעל דמנשן אין הרוגל הזה צורדן, יז נניח הסיני שלושן קיידיש, לסע שפרח פו מנשן, ומקריש במיו יצא בכל לושן, איך תה לושן משובש, איס תה לושן, אז אם יקנו אין הדורים. נוח את הרד זוקטר, אמר זונגן, מדנה טוילת נשגלן את הזה הגיח, עד שאיך סירו יסיס, אבל אותו מתקה, עוד באמס פפלת העוס, דף התקה, חויזה זין. פיר טויז דה משתברו, אפילו יוצא בדיאבן מכל מוקוי מזוהר מאויד לכתחילה בזה. שתי תגמור המדגדק עם קרישמי סחורוי, שמצן נדין המגיינים, אפילו סקומתם גיינים, הפנם קלטמחנם גיינים, עשי מידו כנגד מידו. מה אחר שהוא מאיר רץ בו בזה, הוא מניע הסכום היטיבי. נורמל דה טבע לא סתם נשמד דגדק זין, אז אך מסגר בלדגדק בו איסייס, בשכר זה, החוי מטיבי שהוא מאירו. מצן נדין לו כן נגדוי, חוי מאחר שהוא בגיהנים, המזריך לנת הקהל, צו ניצלוורן, ומזריך הזין צוגן עדן. בהזדו, הזדרה אם תקשור.